אז מה קורה חברים, אני כאן בסרטון רובלוקס. אני אעשה לכם כל יום בשעה, אני לא יודע איזה שעה, כי יש פעמים שאני לא פנוי, אז אני לא יודע אם אני אעשה לכם כל יום. אז נראה לי ניכנס למשחק אחר. אז אני לא יודע מה זה המשחק הזה, חכו, נפתח כאן שעות פרטי. עוד פרטי, זה עולה כסף. אז הוא משחק בזה. תעקבו, כי ב100 עוקבים אני מראה את עצמי. ויאללה, נשחק. חכו. מוכנים? יאללה. יופי, עכשיו נחכה כמה זמן. כמו שאתם רואים, אף פעם לא שיחקתי במשחק הזה. עכשיו נחכה שזה יתחיל. יאללה. מי זה? יאללה. איפה נתחבא? איפה נתחבא? אני חושב שנתחבא במקום טוב. אוי, אסור להתחבא פה. מותר, פשוט אין לי מהירות. איפה נתחבא? לא. אוי, 3, 2, 1, הוא מחפש. הוא התחיל. אז אני אתחבא פה. חכו, אני שם לזה גוון אחד. אני אתחבא. זה כזה. זה נראה אותו דבר. עכשיו בוא נחכה לו. לא! הפסדתי. אז בוא נחפש אותם. בואו איתי לחפש אותם. איפה הם? איפה הם? הנה! יש שם מישהו. לא! הוא לא מספיק מהיר. הרגתי כאן מישהו. בוא נחפש. איפה הם? איפה הם? אין כאן שום מישהו. בוא נעשה ככה. אפשר? הנה. הוא כאן. איפשהו פה. אני לא יכול לעלות. איך הוא עולה? מה? הנה, ככה. ככה. אין כאן אף אחד? הפסדתי. איפה יש אחרון?
זהו, הפסדתי. אז יאללה ביי.